גם אהוד מנור. זמרת, תצלמת, מולטי. מה עוד נגלה? אתה רוצה לדעת מה? מה? יש בינינו משהו משותף. חזאית גם כן. עבדתי במשרד המטאורולוגי בלוד בזמן מלחמת השחרור. עבדנו ביחד. לא, אתה עוד לא נולד ביחד. וואו, כמה דברים נגלה עליי, סימא. נכון, נכון. טוב, אז בואו נתחיל איתכם. נשאל אותה על העוגה שחזרה, ברור. אני אגיד לך על העוגה שלי. יש פה שילוב של גבינה, שזה הכרחי הרי. אין צורך בגבינות המשמינות מאוד. יש גבינות מעולות, 9%, 5%. הכל יכול לתת... המתכון הזה זה משהו שאת מכינה הרבה שנים, או שזה מקום חדש? למעלה זה חדש. אוקיי. אבל כל העוגה עוברת מדור לדור. מסבתא שלי, רחילקה. מה המוצא? המוצא רוסי. כן. והוריי הגיעו ארצה, לצערי את סבתא לא הכרתי, אבל שמעתי עליה המון, כי לדעתי הדבר שמאחד את היהודים בכלל ובפרט זה החגים. ובשבועות את מארחת, את הולכת למשפחה? לא, לא, באים אליי. אפשר לספר בת כמה? זה סוד? זה לא סוד. מלאו לי 90 ואני חיה... אתה בשירות 120 זה מעליב. אתם יודעים מהו הסוד? העשייה שלי, היצירה. את צילומי פפראצי. אני פפראצית, אבל אני צלמת אומנותית. הייתה לי עכשיו, לפני 4 חודשים, תערוכה בעין הוד, בגלריה של האמנים. את כל הזמן עובדת, זמן לבלות נשאר לך? תראה, האמת היא שאני ביליתי נהדר כל חיי. מאחר שבעלי נפטר ואני לבד, אני רוקדת ושרה במקהלה. אני במעגל תופים, אני... את פנויה? את רווקה? שיהיה לך עוד הרבה שנים של כיף, שתמשיכי רק לעשות ולשמוח, ותדעי לך ש9% בשביל דני זה המון. זה המון, זה המון, זה ממש לא נחשב די. אני ממש שומע, אבל לא, אבל במקרה של העוגה הזאת, כש9% לעוגה גבינה, בשביל אנחנו ניתן. אבל אני רוצה להגיד לך עוד משהו. הדבר החדש שלי, שזה לא של סבתא רחילקה, מה הוספת? הוספתי למעלה שוקולד, כי לא ידעתי איך העוגה תסבול את הדרך ולחכות, וקישטתי לפי דעתי, אבל הבאתי גם את פרחי הגינה שלי. מעולה. אני גם עם גינה ואני מצלמת פרחים וציפורים. סימה, זה מעולה, ויש לנו פה גם את רבקה קרלק.